מה הולך פה? מיד כשהיה חם מאוד, הגחלים בהתחלה מאוד לוהט, לא מומלץ לשים בזה בשר, כי הוא ישרוף את הבשר. אז מה עושים? לוקחים שתי חצילים שיש במקרר, ופשוט שמים על האש. אחרי שזה היה על האש מכל הצדדים טוב טוב, אני אקלף אותו. אני אדגים לכם, כאילו פשוט, יש כל מיני שיטות, אין צורך בכל השיטות, פשוט לקלף. תופסים אותו אחרי שהוא יתקרר כמה דקות, תופסים אותו. כרגע הוא חם מאוד ישר מהמנגל, אבל אפשר לחכות כמה דקות להתקררות. ופשוט מקלף אותו, רוצה אותו שלם, ונעשה אותו חציל בתחינה. תכף נראה לכם. אוקיי, פה יש לי צלחת, אני אשים אותו על הצלחת, ונעשה לו כמה פנסים. ככה נפתח אותו עם סכין. כמובן קצת מלח גס, ומעל זה נזלף ככה תחינה בפשטות. ויש לנו חציל בתחינה על האש, אורגינל.